מטרות של משטר הטרור האיראני. בימים האחרונים חוסלו מאות פעילים במנגנונים הביטחוניים של המשטר בתקיפות ברחבי איראן. אני רוצה להסביר לכם עכשיו מה אנחנו עושים בדגש על הפעילות ההתקפית בטהרן. אנחנו תוקפים כל העת. המשכנו להעמיק את הפגיעה ביכולות השיגור של המשטר, במערכות ההגנה האסטרטגיות, באתרי הייצור, במערך הטילים ובמטרות הפיקוד והשליטה. במהלך היום, עשרות מטוסי קרב של חיל האוויר, בהכוונה מודיעינית של אמ"ן, הטילו יותר מ-250 חימושים על מטרות של משטר הטרור האיראני בלב טהרן. במסגרת התקיפות, פגענו במפקדות, בסיסים ומתחמים של גופי ביטחון הפנים של המשטר. כוחות ביטחון הפנים מהווים חלק ממנגנון הדיכוי האכזרי של משמרות המהפכה. בנוסף, תקפנו יותר מ10 מפקדות של המיניסטריון האיראני, גוף המודיעין המרכזי של המשטר. לצד הפגיעה במיניסטריון, תקפנו מפקדות רבות של משמרות המהפכה. התקיפות שלנו שיטתיות ועוצמתיות, נגד כל יכולות ומערכי המשטר. אנחנו נמשיך ונעמיק את הפגיעות, עד לעמידה בכלל יעדי המבצע. הלילה, ארגון הטרור חיזבאללה ירה לעבר שטח מדינת ישראל. הוא משלם על זה מחיר כבד מאוד. במהלך היום, סיירתי יחד עם הרמטכ"ל בגבול הצפון. כפי שאמר הרמטכ"ל בתדרוכו למפקדי האוגדות, אנחנו נסיים את המערכה כשלא רק איראן תיפגע, אלא גם חיזבאללה יספוג פגיעה קשה מאוד. אני פונה מכאן לתושבי הצפון. הביטחון שלכם נמצא בראש מעיינינו. כוחות היבשה שלנו מצויים בחזית היישובים ומגינים עליכם. לא יהיה עוד פינוי יישובים. אין יותר משוואות. שוב, כפי שאמר הרמטכ"ל הבוקר, לא נסיים את המערכה לפני שיוסר האיום מלבנון. מאז אתמול בלילה, מטוסי הקרב של חיל האוויר טסים מעל שמי לבנון, ותוקפים בעוצמה עשרות מטרות של ארגון הטרור חיזבאללה. הבוקר חיסלנו בתקיפה ממוקדת בדחיה שבביירות את חוסיין מקלד, אחראי מטה המודיעין של ארגון הטרור חיזבאללה. בנוסף, השלמנו סדרת תקיפות נגד נכסים כלכליים מרכזיים של אגודת אל-קרד אל-חסן, המשמשת כתשתית מרכזית לניהול כספיו של ארגון הטרור חיזבאללה. כמה הן מצילות חיים. חשוב לי לומר, צה"ל לא עוצר. אנחנו עם הפנים קדימה. אנחנו ערוכים ללחימה רב-זירתית, מרחיבים את בנק המטרות שלנו ופועלים בעוצמה מול כל האויבים שלנו. העמידה במטרות המבצע היא המצפן שמוביל אותנו. אנחנו נחושים לפגוע במשטר ולהסיר את האיומים הקיומיים מעל מדינת ישראל. האיראנים לא זנחו את הרעיון והמשיכו לייצר עשרות בחודש ושאפו להגביר את זה למאות טילים בחודש. וזה מהווה איום קיומי על מדינת ישראל. ואנחנו נמשיך לתקוף אותם ולהשמיד אותם. עד עכשיו חיל האוויר השמיד עשרות משגרים. אנחנו ביומיים ללחימה הזאת, וימשיך לצוד ולהשמיד אותם יחד עם שותפינו האמריקאים בצורה משמעותית. שאלת חדשות 13. האם ישראל הולכת להרחיב את הפעולה בלבנון לפעולה קרקעית? שוב פעם, אנחנו פועלים בלבנון גם פה כדי להסיר איום משמעותי. היום הרמטכ"ל היה בגבול הצפון, נפגש עם מפקדי האוגדות ועם אלוף פיקוד הצפון, תדרך, אישר תוכניות. בשורה התחתונה כל האפשרויות על השולחן. אנחנו נפעל כדי לפרק את חיזבאללה מנשקו ולהסיר איומים מאזרחי ישראל ובדגש על תושבי הצפון. שאלת ערוץ הכלכלה 10. היינו עדים לתקיפות של איראן כלפי מספר רב של מדינות במזרח התיכון. מה ניתן להגיד לגבי שיתוף הפעולה, התיאום והקשר של צה"ל עם צבאות האזור? טוב, תראו, הימים האחרונים ביתר שאת מוכיחים את מה שאנחנו אומרים מזמן. איראן היא בעיה לא רק של ישראל, אלא בעיה אזורית ובעיה עולמית. תראו איך באופן כמעט אוטומטי הם ירו לכל רחבי המזרח התיכון, מדינות שכנות להם, ואף מעבר לכך. והם מהווים בעיה. אנחנו בשנים האחרונות ביתר שאת מאז הסכמי אברהם, מקיימים שיתופי פעולה פורים עם המדינות השכנות שלנו, מדינות האזור, על טיב היחסים ועל אופיים. אני לא יכול לפרט, אבל הם טובים והם נושאים פרי.